כן. יום אחד ההתעללות שלהם היה בכל מיני צורות. כל מיני צורות. כשלא עבדנו, יום ראשון, או קריסמוס, או איזה משהו, אז בתקופת של החורף, סילבסטר וכל. אז מה עשו לנו יום אחד? כל אחד הוציאו אותו מהמחנה, כל אחד יעמוד לפי הלאום שלו. הונגרים, הונגרים, פולנים, פולנים, איטלקים, איטלקים, כל אחד. עולה על הבמה אס-אס אחד, כל אחד שישיר שיר מולדת שלו, כל אחד שיר אחד. שרו, צרפתים, איטלקים, הונגרים, שרו. אני זוכר ששרנו, המילים היה ציפור, אתה עף בשמיים, תיקח איגרת לאמא שלי, שלא תדאג לי. אתה זוכר את השיר? כן. אתה יכול לשיר? קטע. לשיר את השיר? כן. למה לא? Darum modar fenazeg ben, hozo felis aldogan, van dorbot van okazeben, hozo felis aldogan, darum modar hoseret, videles tolebelet, שמון מגוזין אידה סוניאמנוק נשי רסון נשוי ניון אין כמר זהו המילים מה שאמרתי ציפור ציפור אז בכל אחד מכל לאום אחד עלה על הבמה והוא התחיל מאחריו עולה אחד מהאסירים ומתחיל לשיר את התקווה. כולי נרגש וכל המחנה הצטרפו לשיר. כולם... מה? בלנדסברג. כולם הצטרפו לשיר כי כל אחד הכיר את המנגינה, לא הכירו את המילים. עולת המנגינה. ואז אני לא יכול להגיד שהתרגשתי במיוחד, רק היום, אחרי השואה, איזה התרגשות. מה זה היה? יהודי עולה על הבמה ושר את התקווה. ומה יכול להגיד? הגרמנים אמרו זה השיר הכי יפה.